שלום וערב טוב לכם. סיכום חדשות היום של הציבור החרדי. הממשלה אישרה הבוקר את הצעת המחליטים על הגיור. בהצעה תמכו כל סיעות הקואליציה, כולל מפלגת הבית היהודי, שהתנגדה לחוק הגיור של חבר הכנסת אלעזר שטרן. היחיד שהצביע נגד הוא שר השיכון אורי אריאל. ההצעה גובשה כפשרה פוליטית בין מפלגת הבית היהודי לשותפות הקואליציה, וכך מעמדה של הרבנות הראשית ומעמדם של הרבנים הראשיים ייפגע פחות. ולא יוכרו גיורי רפורמים כפי שהיה מתאפשר בהצעת החוק המקורית. חבר אלעזר שטרן הגיב מיד עם האישור בממשלה, זו בשורה גדולה למתגיירים. שטרן הוסיף עוד ואמר, תודה מיוחדת לתומכים הרבים מקרב הציונות הדתית שלא התבלבלו ותמכו במהלך מהרגע הראשון. רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת ולקרוא לרבנים הראשים לישראל להכיר בחשיבות הגדולה של החלטת הממשלה היום. הם יודעים, כמו שאני יודע, שאין פה שום פריצה של הלכה, והפתרונות הם בתוך העולם היהודי. שחר, בנו של נאמן הר הבית, השוכף פצוע קשה בבית החולים לאחר שנורה בשבוע שעבר, נשא דברים בעצרת אמש שנערכה לרפואת אביו. צפו בווידאו המרגש. אבא, ראיתי אותך בדרך לניתוח. היית נראה רגוע. זה לא רגיל לראות אותך רגוע. בדרך כלל אתה רץ בין מצווה למצווה. בין הר הבית, הישיבה ועתניאל, בין משפחת אימאס לקדמת ציון, תמיד בחיוך, תמיד מספר בליחה. אני לא רגיל לראות אותך רגוע, זה פשוט לא אתה. אבא שבשמיים, אני מקווה שתשמע את תפילותיי ותרפא אותו. שתחזיר אותו לרוץ בין מקום למקום. ששוטט על האופנוע בכל ירושלים כדי לחפש איך לעזור למישהו. אבל עדיין מטרידה אותי השאלה, מה מצופה ממנו בחושך, במצב הקשה הזה? מה אנחנו צריכים לעשות? מושל העיר ניו יורק, אנדרו קומו, ביקר בבית האדמור מסטמר לקראת הבחירות שהתקיימו ביום שלישי השבוע. בהפתעה ביקש האדמור לדבר עם המושל על גזרת ברית המילה. האדמור אמר לקומו, עד עכשיו דיברו על כל מה שעשית למעננו. עכשיו אני רוצה להודות לך על דבר שלא עשית, שלא ביטלת את מצוות ברית המילה. ואני מבקש ממך שגם בקדנציה הקרובה תעמוד על שלך שלא יבטלו את זה. ספר תנ"ך עתיק מתקופת המאה ה-16 שנרכש באתר eBay על ידי סוחר יודאיקה תושב מונסי נעלם באופן מסתורי. הפרשה החלה כשתנ"ך עתיק מהמאה ה-16 שהוצא למחירה באתר המחירות eBay תמורת $7,000. יעקב גשטטנר, סוחר יודאיקה ותיק, קפץ מיד על המציאה וקנה. אלא שהמוצר לא הגיע ליעדו למרות טענתו של המוכר כי שלח את המוצר באמצעות הדואר. גשטטנר טען כי לא קיבל את החבילה, וטען כי מעולם לא חתם על טופס קבלת החבילה, מאחר והחבילה נשלחה ביום טוב שני והוא מנוע מלחתום. רשת eBay בדקה בסניף הדואר של מונסי, שבדק את קבלת החבילה ומצא רישום של קבלת החבילה, מוירג'יניה והעברתה למען. עם זאת, לא נמצאה חתימתו של גשטטנר על קבלת החבילה. היכן הספר? מזעזע, המצבות שנעקרו מבית העלמין היהודי בעיר ברסט, הסמוכה לבריסק שבבלרוס, משמשות במשך שנים לבניית כבישים ובתים. כך חשף עיתון הדיילי מירור. כתב העיתון ראיין את הגברת דברה ברנר, שעומדת בראש הארגון תוכנית ביחד, והיא סיפרה כי בשש השנים האחרונות התגלו יותר מ-1,500 מצבות יהודיות, שעליהן הופיע כיתוב יהודי, ואשר שימשו לסלילת כבישים ולבניית יסודות של מבנים. מדובר בבית העלמין היהודי העתיק בעיר ברסט, שנמצא בסמוך לגבול פולין, שנבנה בשנת 1832. מספר מקרים של חרדים שסרבו לשבת על יד נשים בטיסות אל על הביאו את אתר טאבלט מגזין ביחד עם האחים לוינסון להוציא סרט פרודיה על הנושא. אנטישמיות סמויה או סאטירה בריאה, צפו ותשפטו. Gentlemen and unfortunately ladies, welcome on board El Al flight 613 from JFK to Jerusalem with stops in Bnei Brak and Beit Shemesh. Here at El Al our first commitment is to safety, your spiritual safety. Should you discover that you are seated next to a woman, however, kindly lift the upper portion of the buckle, release your seatbelt and proceed to any of the aircraft's designated male congregation areas. In the unlikely event that the flight attendant insists that you remain in your assigned seat, simply reach under your seat, pull out the full body protection vest, slip it over your head and adjust the straps as necessary. Use the attached shofar if you need to alert the crew to any danger. After all, in the sky, you are very close to God. We wish you a safe and enjoyable flight. El Al, it's not just an airline, it's Israel. עד כאן דברנו לערב, נשום עם מהדורה נוספת אם רצה השם ביום שלישי, עד אז שיהיה לנו ערב טוב ובשורות טובות.